פשפשים טוב. כן? כמעט כל מי שהלך אי פעם את התרחיש המרגיז הזה, צעד אחד לא נכון, גורם לכפכף להתפרק ומותיר אותנו מתוסכלים וחפים ברחוב. הנה יונתן פרץ, הוא יצא עם חבריו פיתוח חדש שמבטיח למנוע מצבים כאלה. נשמע מבטיח וגאי. מה, איך זה עובד? ואת הכפכף? כן, יש פה כפכף להדגמה. כן. ואת הפלנגו. פלנגו. בעצם כפכף חדש, זה הכי טוב שהכפכף הוא חדש. לוקחים את הרצועה פנימה, לוקחים את הפלנגו, זה מאוד מאוד פשוט. שים אותו ככה, על 90. וזה יושב חזק. שובב את זה למצלמה בבקשה. אז זה לא לתרחיש שזה נקרא זאת אומרת שהרצועה נקראת, אלא שזה יוצא מאחור. זה יוצא מאחור. רוב הכפכפים זה מה שקורה להם, באמת, אחוז הכי גבוה של כפכפים יוצא מאחור לחלוטין, וזה מונע את זה. כן? זה לא פשוט יוצא חור יותר גדול? לא, זה פה, פלסטיק שמתלבש כאן, וזה גורם לזה נחור לא להתרחב בעצם. בגלל זה מוצר מונע. זה בעצם שייבה לכפכף. לגמרי. שייבה? זה הטבעת הזה ששמים על בורג כדי שהוא לא יעבור בחור. שייבה קוראים לזה? יש שם? לא הטבעת הזאת ששמים על בורג? לכל דבר יש בעולם שם. לכל שייבה יש שם שנתנו לאורח וזה נהדר. איך קרה שהמצאתם את זה? אז אחד השותפים בעצם זה שחשב על הרעיון קם יום אחד בבוקר, ראה את הכפכף שלו הפוך, אמר זו תופעה שקורית, זה לא הגיוני שאין לזה פתרון. אני אשנה את העולם. כן, אני אשנה את העולם. התקשר לאופיר, לעוד שותף, הסביר לו, אופיר אמר לו, תשמע, זה לא נראה לי משהו שקורה בתדירות כל כך גבוהה, לא מכיר את הבעיה, לא מכיר אחד שזה לא קרה לו. גם אני אותו דבר, אבל אופיר היה אחד הזה, ואותו יום אופיר הלך לבריכה, נקרא לו הכפכף, מצלם לי נדב, אומר לו, הוא דמות שאין אלוהים. אוקיי, אז איך אתם עכשיו בקיקסטארטר, נכון? ואתם מגייסים כסף בעניין הזה. כמה יעלה זוג? בקיקסטארטר זה עולה $4. בארץ זה יעלה קצת פחות, אבל כן. גם התנועה המביכה הזאת קרה לו בבית. זה נכון, זה באמת יכול להחוס יום שלם. זה נכון. כן, זה קשה לא לפרוץ את זה עכשיו תוך כדי אוקיי, וכמה זה יעלה? טון מושקע ביותר, כי זה מה? טון מושקע ביותר. טוב, זה כבר משווק בקרוב לחנויות? יש כן, המוצר עצמו זה מוצר מוגמר, אני אומר קיקסטארטר זה באמת מוצר שהוא מוכן לחלוטין, ואת הכסף אנחנו מגייסים שם בשביל גם לייצר בהמוניות, וגם שנוכל לשווק את זה גלובלי. כמה אתם מנסים לגייס? $10,000. כמה כבר הוא גייס? האמת שאחרי פחות מ-24 שעות כבר מעל שליש מהסכום גייסנו, זה מרשים. כי אתם באתם לשנות את העולם כמובן. זה באמת ישנה את העולם. בן אדם בישראל שהדברים לרכוש את המוצר, איפה רוכשים את זה? בקרוב זה יגיע לחנויות. כרגע באתר, בקרוב זה יגיע, ממש בקרוב זה יגיע גם לחנויות. כאילו היגיון אומר שכמו שנגיד עם חולצות אתה מקבל מזקים קטנה עם כפתורים, כך תקבל את זה עם כפכפים. נכון, אבל אתה שקית עם הכפתורים ואת שומרת? לא. יש מישהו ששומר את השומר? לא. שקית עם הכפתורים? כן. שם אותם במגירה כזאת שכל ומדי פעם אתה פתח לפתוח שקית עם כפתורים ולקחת את הכפתור המתאים ולתפור אותו? עשרות הזדמנות כזאת. פה ושם גם אלפי, אם לא עשרות אלפי. אתה עם האורח חיים האקסטרים שלך יכול להיות פה ושם לצורך הכפתור. הכפתור הוא אולי בגיל 6, משום דבר. אולי זה קשור לזה שאני לובש כל חולצה פעם אחת. יפה. כן, נכון. אתם חושבים כאילו תעשרו מזה ותהיו זה או שזה... אנחנו רוצים פה באמת לשמר מוצרי פלסטיק קיימים, לא חושבים יותר מדי בגדול, באמת עושים את זה צעד צעד. כן, פלסטיק ממוחזר. איך אמרת את זה? צודקת. ירוק לחלוטין, כחול לבן. אז מיוצר בארץ, לא בסין. כן, מיוצר בארץ. מיוצר גם בארץ שזה יהיה המוני, שכל מיני הוויאנס יגידו לכם בואו נעשה את זה יחד. אנחנו רוצים להאמין שכן, כי באמת אותו מפעל נותן לנו פלטפורמה להתחרות גם במחירים ובאמינות, ואין מה להשוות. כן, אנחנו בארץ יש בעולם תהליכים. יפה, אז גם יצא לכם את הכפכפים וגם את כחול לבן וגם את הפיקור מוחזר. כמו קינדר. תודה רבה, בהצלחה.